אז מה קורה לכם יקרים? כמו שראיתם בפתיח, היום אנחנו הולכים לשחק בשווארמה קאסט, כי זה משחק שרובכם המלצתם עליו שאני אנסה אותו. אז בואו נתחיל. את האמת שזה די פעם ראשונה שאני משחק בו, אני לא כל כך הבנתי את הקונספט בו. אוקיי, אנחנו צריכים בעצם לבחור שווארמה, איך שאני מבין את זה. אוקיי, זה הדוכן שלי. סבבה. כך הולך להיות. יאללה חבר'ה. Welcome to your night shift at Shawarma Kiosk. Let's start with the basics. Step 1. Turn on the grill. Customers just love their shawarma. Great! Now open the window. Let everyone know you're ready. קצת מפחד. למה? הכל בשביל הצ'יט. Before serving, be sure to read the safety rules. They're super friendly, just like we are. אני רואה שהסמכתי משהו די קטן. אולי זה כבר עשו אותו אם אני לא טועה. השני שאני אנסה לעלות אותו. לא אמר. עכשיו. אוקיי. זה מה שזה עושה. יאללה. אוקיי, מי על הכל? שוב חברים, רוח לעשות. And while you wait, feel free to watch TV or listen to the radio. Music keeps the mood up. Friendly reminder, don't look into their eyes. It's more fun that way. Have a wonderful shift. Smile, serve, and everything will be just perfect. They're already on their way. שמעתי גם מכם שהרבה פעמים מפלצת הולכת לקפוץ כאן. לא יודע באיזה מפלצת מדובר, אז... למה אף אחד לא בא... אוקיי. שלום אדוני. למה יש לבורות פנים אמיתיות? Got it. 300 for both. אוקיי, 300 שקל הוא שילם לנו? אוקיי, יש לי בוא נבדוק אותו. אוקיי, אני נראה די בסדר עכשיו. ממש לא רוצה שלמפלצת תקפוץ עליי. אוקיי. בוא נכין שווארמה ראשונה. אוקיי. ועוד אחד. ועוד אחד. יאללה. עכשיו את השווארמה, בשביל מה קוראים מושג הזה שווארמה, מסתכלים מה אף אחד לא לוקח בשווארמה. או, יופטור. אדוני, נכון. מצא שסטאי. כן. בבקשה, יש מנה, תאכל איזה מנה טעימה. וזה באמת חרוס כמובן. כל משחק שלי לאגי. ועוד אחד לחרות. שיש מינה.
שיש במילא, למה לא? מי הוא צריך לקנות אותו מהחמודה, וזה ממש דקה. אבל לחבר'ה, הוא לקח תמונה הטובה. יאללה, אתה יכול להתחפף, שרמה שלך שיגע אותי, יאללה ביי. יוטיוב, יאללה חבר'ה, הלקוח הבא. לקוח הבא שלקפוץ עליי איזה מפלצת. רציתי שלא יקפוץ עליי איזה משהו. מה זה? למה ברור, כן? מה זה? גבר, זה אתה עשית את זה? One shawarma. שבוק Haven't כזה? eaten all day. אבל... Alright, that will be 150. נחשוב. אוקיי. נדמיין לו שיש לו משהו לחוש. אבל אני לא כל כך בסדר, את האמת. אוקיי. אני חושב שדי נצטרכים לסגור. רק שאיזה מפלט איזו לפעם תקרות עליי. I work all day with nothing to eat. And now even here I get nothing. הוא הלך באמת. אוי. אוקיי. מה? למה יש פה? חבר'ה, עשינו טעות. זה היה. אתם גם ראיתם שזה... לא כל הג'אמפסקר קופצים עליי. חבר'ה, עשינו טעות תיגור גדול. אבל... Make it fast. No grill, no onions. אני די לקחתי את השעון. Sure, שואו. 100. לא נראה די בסדר. לא? חושבת שלא זה משהו קפוץ עליי. אוקיי, עוד הפעם. אפשר להכין לו. אפשר להכין לו את השווארמה שהוא כל כך אוהב. האיש השמן והנורא שמנמן. אבל... מאוד. עכשיו אני מבין את המשחק הזה קצת הרבה חפר. אבל... אני נותן רגע 4 לי. זהו, עכשיו אני מבין שעשתה די הרבה ג'אמפסקר. ועוד אחד, גלגל אותה וגלגל אותה. עכשיו גיב, קח את השעון הסריחה ולך מפה. ולמה לברור יש חליפה כל כך גדולה? לא נראית פשוט עם הלב. אוקיי. קורא לו קטן, יופי. לקוח הבא בבקשה, אני פתוח לעסקים. אני פתוח לעסקים, חברים יקרים. אבל שום לקוח לא מגיע. אני רוצה אנשים. בואו בהמוניכם. I work at the gas שלום, station יש nearby. הכי רנדומלי בעולם שאני Give me one shawarma, extra sauce. Sure thing, 150. זה לא תקין. חברים, זה לא תקין. זה לא תקין. בוא, מה זה? למה אתה נעלם? אוקיי חברים, זה למה אני כאילו מנפץ לו את הסגירה, אוקיי? כאילו הפסקת לייזר הזאתי מבטיח שהייתי מפסיד במשחק.
You closed right when I woke up. באמת Great שנראה service, שאני really. כל כך הייתי או לחפש במשחק הזה. באמת איזה זריקת לייזר הזאת. והלך. אוקיי, תמיד שיש 2 בלילה, חייב לברוח לבחוץ. סבבה חבר'ה. אבל הסיוט הכי קשה כאן זה לשכוח לברוח. טוב. לקוח הבא בבקשה. כמה לקוח נשאר? 14? אני מבין שהסרטון הזה הולך להגיע Long day on the road. 1 shawarma and soda. אוקיי, חברים. Sure, that'll be 200. Just a moment. החמוד Be כאן ready. נראה די בסדר אותנו. Alright, I'll wait. אוקיי, אפשר להכין בו. אבל גם חבר'ה, התוכנית שאני מכין לו. איזה משחקים הייתם יותר רוצים שאני כאילו אעשה בערוץ? פורטנייט אפשר גם, לא בולסטאר זה לא טוב, אפשר, המליצו לי גם משחקים ברובלוקס, משחקים אפילו, לא יודע, כל מיני, להגיבו לסרטונים מצחיקים, כמו שעשיתי בסרטון הקודם. אבל בבקשה חבר'ה, יש לי בקשה אחת, לפחות תרשמו לערוץ כי אני ממש משקיע בערוץ בזמן האחרונה. רק הבעיה שאני לא יודע איך לערוך, לא עורך סרטונים שזה הרבה פחות כיפי. כאילו יש לי אפליקציה שאני עורך בו, אבל אני לא יודע איך להעביר את הוידאו. אז קיצור, בוא נחזור למשחק. טוב, נו. רק נקווה שהמפלצת מאחורה. Finally, someone. You saved my night. עוד הפעם. אוקיי. היא לא גודלת. חדשות טובות. המפלצת לא גודלת. אוקיי, יאללה, הלקוח שבא בבקשה. חבר'ה, אני לא יודע, קלטתם את זה מתחת לשולחן. אתם מוכנים לראות משהו מתחת לשולחן? אני לא היחיד שקלטתי. כאב דיבל. זה להסטרסיקו. 2 shawarma, no grill. ניסה להביא אותי, לא הלך. Got it. 300. אוקיי. זה נראה אבא שלי תקרובר. וואלה. זה שם שהוא סרטון שלו, ראיתי אבא שלי תקרובר, אבל הפעם לא נראה כל כך רע. לא שכח, אבל לא נראה כל כך רע. אוקיי חברים, בואו נכין לי את זה לאבא שלי תיק. בואו נבדוק אותו עוד הפעם ליתר ביטחון עם סרטון שאני מחבק אותו. אוקיי. אבא שלי הציג בסדר, אז בוא נכין לו. תמונה אהובה עליו, איציק. טוב חבר'ה, יש לנו גם נגלגל את השווארמה, כן, נגיד השפולמון. המפלצת תמיד אוהבת לאכול אותך בקטע הזה. עוד הפעם, חוץ מכאן שהזזתי את פסה. היי חברים. יאללה. שווארמה מלאה. ונכין עוד אחד. אבא שלי איציק. יאללה, אבל אני די הבנתי שהג'אמפסקרים במשחק הזה אומרים לה כאילו להיות ממש בסוף. כאילו כל הג'אמפסקרים בהפחידים להיות בסוף. ביי אבא שלי איציק, תחלו, תפסול לדש. אני נשחק אותה.
הייתי אבא שלי הציב. למה אתה לא הולך כאן? נכון, כי אני לא צריך להכין לו עוד שווארמה. יש לי גאון, אני צריך להכין עוד שווארמה. ועוד אחד. שנייה. מה יש עוד? איך אפשר לשכוח את הסדר? איך אני שוכח את הסדר של זה כל פעם? יאללה, חבר'ה, סליחה שקצת כל המשחק שלי לגי, כי בוא נגיד הרובלוק שלי לא הכי 100%, לא גם 50%, וואלה, הוא נוראי. אז בבקשה, אבא חליתי, בשביל חמם שגם בשבילי לי. בוא נקווה שהוא לא תסודה גם. Here's your shawarma. מה היה מה שליתי? Soft and תגיד לו רק שיעשה לי סלפי, סבבה? יאללה, לקחו לך בו בבקשה. פריסי. אבל העיגול, למה העיגול גדול? ממש לא אהבתי את זה. אז יאללה. יאללה. חבר'ה, לא תמיד הוא מגיע, בן דוד שלי כאן, יושב מתנחל אצלנו. אז יאללה, חברים, הלקוח הבא בבקשה. שם של משהו בקיוסק. יאללה, חברים. המשחק, הלקוח הבא. פתאום מה נשמע? בסדר, איך אתה חזור, זה כיף? אנחנו באמצע המשחק של השווארמה בקיוסק. מיגו. כן. Make it fast. No grill, no onions. לא פה פעמיים, Sure, שראיתי אותו 150. מיליון פעם, נכון יגר? כן, יגר איך זה מפגר הוא. למה ככה? ולמה להבחין? אתה יודע מה? על הג'ובסקי המפעיל הזה? כך, על הג'ובסקי המפחיד הזה. תורקים לו את הדלת You closed the shutter right in my face. סרט. כן. לא גדל. בואו שגורם. למה שכן אם הוא יגדל? לך הכל. כמה פעמים צריך את המשחק? אם תשאל כמה לקוחות נשאר עוד 12 לקוחות. סבבה? אז הלקוח הבא בבקשה. בסדר. אבל שוב, אני ראיתי קטע מה זה מצחיק איתה. היא זומבית. אני יודע שהיא זומבית, אבל... חברים, ואז אתם תראו. One shawarma, please. משהו ממש מצחיק. Mummy, yes, my kids already ate, but I skipped. הוא ממש מצחיק על הפנים That's שלו. 150. יאללה, העברת כסף, תכין לך שווארמה, תודה. איזה כיפרת שומת מדע, היא אכלה גם קצת מדע, יאללה. לקחנו. ויאללה, מגש אהוב עליי. יאללה. ואחר חידה שלנו. חברים, תוך כדי שאנחנו גם בסרטון, תגידו לי איך היה סרטון של תהיה היום אם מגיעים לסרטונים הכי מצחיקים בדוד שלי מתחילים לעבוד. כאילו ממש מעניין אותי. כי הוא הגיע עד עכשיו עם 2 צפיות שאני ממש גאה בזה. כי בשבילי זה הישג, כי אני רק כבר חודש בעלה. בשבילי זה הישג ממש נדיר. תודה, גם וגם כמו בן דוד שלי.
תירשמו חבר'ה לערוץ, כי לאחרונה אני מאוד משקיע לא דרך לצורכת. זה קטע מצחיק, אבל הבאסה שאיגון אומייגאד לא איך לשרוד את הג'אמפסקר הזה. אתה גם רואה אותו? שיט, לא. טוב חבר'ה, אבל איגור גדל? חבר'ה, איגור גדל וגם יש פה עוד חמוד. וואלה, היא תמיד שואלת את בלענו כאילו תפלא. טוב, מתי יש 12 עוד 12 לקוחות עדיין? כן, כי קודם הייתה טעות. טוב חברים, הלקוח הבא בבקשה. אז קיצר חברים. יש לה בעיות כאילו שלא הולכת. מה? יש לה בעיות. לא נראה לי בסדר כל כך. Hey, one shawarma, please. אין לי כוח כסף. פשוט צורק אותך. That's 150. Great, thanks. It already smells amazing. יכול להתראות די בסדר? אוקיי חבר'ה. נראה ממש בסדר. מוזמנים. לקחת אותה. אנחנו צריכים לשים את זה. וכעבור 200 שנה, כמובן לחכות 200 שנה עד שזה ישים לנו. כי הרגלנו גם להביא את השעורות שנגמר לנו, וזה בטח יהיה איזה ג'אמפסקר שלא יזמנו אותי כבר. לא לקחת את האורות, לקחת את השווארמה. השווארמה מתגל ילד. חברים. וואי, באמת שכבר 22 דקות משחקים בזה. אני המטרה שאני לא מת או משהו גם מצדי בסרט הזה יגיע לשעה חברים. כן, אני יודע שאני קצת מגזים על שעה מצדי ולא גמרתי. אני יכול להמשיך מאוד. אז יאללה חברים. ממשיכים. להכין לאישה מוזרת השם. בוא נבדוק אותם פעם השנייה היום. וואלה, היא הפעם באמת נראית בסדר. זה לא זאת עם האחות? לא, היא לא נראית. אוקיי חברים, אלה אבל בסדר. תמיד אוהב לעשות לנו את הקטע הזה שהיא בסדר, אך עכשיו היא לא בסדר. נשים את הסלט הטעים. שווארמה. עכשיו נשים את השווארמה ולגלגל אותה. עוד הפעם חבר'ה. Here's your order. Delicious as always. יאללה ביי. את מוזמנת ללכת. הלקוח הבא בניגור אל תגדל. לא לגדול. בבקשה לא טעות. באמת שמסעתי טעות אני לא יודע מי. הלקוח הבא בבקשה. יאללה חברים. 12:48. יאללה. וואי, נכון? כן. נכון. תמיד יש את הקטע הזה שלא הגיעו אנשים בחודגל. תמיד ששיחקנו. תמיד באמת שדופק את המשחק לא באפיש. גם חברים, אל תשכחו להירשם לערוץ. הנה הסאב להירשם לערוץ. שימו לייק לסרטון. כבר שנגיע ל3,000 סאבים. יש סרטון מצחיק ברמות חברים. מה? אז שימו לייק. דמיין או שיש לו משהו One for בעצמו? Bill. היה לסבא הזה משהו Be a bastard. בחודגל? טוב, נראה את משהו כזה. גם אני, היה לו איזה כתם שחור כזה? Kill step A. אוקיי, עשית הסחרים. ובואו נבדוק. לא, האצבעות שלו.
כאילו נראה די לא בסדר, חבר'ה, אני אגלה איזה סבא יבוא בשעה 12 בלילה. אני Pass צריך this USAP. לעשות סבתא וגם מקלל, איזה מגניב. איגור גדול לך. איגור לא גדול, אפשר משהו גדול. יאללה סבא לך, עוד הפעם. Nope is why סבא catch this. בדוק לכביי. לחפש את סבתא, אסור לדעת. כן גדול. הלו. יאללה סבא בדוק גדול. הלך. תמיד יושב משהו ג'אבסטי. יאללה חברים. על הכוח הבא בבקשה. Hi, one shawarma, please. לזלות. כן, זה זאתי לך. That's 150. וואו. Great, thanks. It already smells בוא amazing. נעשה. מה אני רואה? לא, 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 היא לא בסדר. גם פה בשקוף וגם נסגור. היא לא בסדר. מה עכשיו? מרוקדת. You just shut the window on me. I'll remember that. כן, אבל גם אם את רוקדת, תרקדי את הריקוד של האיש הזה. איך קוראים לו שרוקד? הסילת שטופוי? ווסה. ידע, קיטר הוא סבבה. איזה תגיד. גם לא יודע. טוב, יאללה. אז הוא נראה לי ההוא שכן בסדר, או שההוא שם חבק אותו. לא, זה לא חדש שלי. למה אנחנו לא חתומים על הפרצוף? אותי. עוד שנייה, שעה 2 בלילה. באמת שלא מגיע לקוחות. הנה החמוד הזה מתקדם לעברנו. הנה זה הלקוח הבא. וואי חברים, זה יהיה מפחיד ברמות. זה המפלצת הזאת עם הפרצוף, נכון? זה שהייתה פה עם זה התחתתה בשווארמה? כאילו. One shawarma. אוקיי, חבר'ה נראה לי אחריו יהיה את ה... Don't grill it. נראה I לי like לקוח it soft. אחריו יהיה את השעה 2 Alright, בלילה. that will be 150. דבר שני שצריכים לעשות זה לסרוק אותו אם הוא בסדר. 150. אני אומר... נראה לי זאת עם אחות לא תגיע. אוקיי. חברים, לא בסדר. אפשר להיות רגועים. אוקיי. לקחנו את השווארמה. שמנו את זה, יאללה. יאללה בלגן. שמנו גם את זה. שמנו גם את זה. ואת זה. ואחרי זה האחרון זה השווארמה עצמה. ולא חבר'ה, תגידו לי כמה אתם אוהבים את הערוץ שלי, כי די מתחיל, ואני אשמח גם לשמוע את הטובות וגם את הרעות. שאני מקבל את שתי הדעות. תגידו לי מה צריך לשפר בסרטונים, מה לא צריך לשפר, מה טוב, מה רע. Perfect. מה היתרון Just how I בחיסרון. like it. עכשיו I have תחזור a משחק. proposition for you. אוקיי. אתה יכול ללכת? אז נראה לי היום מוזר. נראה לי כך. מה? זה מורד לי 1,000 שקל. איזה גנב בן גנב. איזה איש גנב. איזה גנב. לקח לי 1,000 שקל. מהצד. לקח לי 1,000 שקל. ואני עובד כמו מסכן, כמו חמור. יכול להגיד? כן, אתם יודעים, הדוד שלי קרא לו פעם אחת שעושה חיתוך חלט שלו בסוני, ואז היה איזה איש בא ואמר לו, אני פעם
במשחק אמנה שעכשיו אנחנו משחקים. הוא שאל אותו, אם אתם אוכלים לי את הנזלת, אתם מקבלים 1,000 שקל, נכון? כן. וואי, זה אחד הקטעים הכי מדחיקים בעולם. ואני אמרתי לו, יא חי בסרט, מי יאכל לך את הנזלת? איך לחבר? וואי חרוסי. אבל שלך לכתיבני ככה. One shawarma, please, and מה make it נשמע quick. גבלת שמן ראו לי תאכלי איזה I'm מנה. already late because of אנחנו work. בנים יקרים, אנחנו בודקים. Yeah, boss kept me overtime again. זאת לא נראה At לי least הזאת I'll עם get some האחות food העבודה. before heading home. רגע, תבדוק Something else? אותה. לא, טוב, חברים, אולי... Soda. נראה לי בסדר. Got it. Well, I Soda know. is 50. Total 200. וואלה חברים, נראה לי זה לא הזאת עם האחות העבודה, אבל כבר 5 דקות שלא היה לי ג'אמפסקר וזה ממש נתירו משחק הזה. כי אתם ראיתם מה להתחלה לג'אמפסקר הזה שהיה לי. אוקיי. וגם חבר'ה, תודה רבה למי שנשאר עד כאן כי כאילו חצי שעה, אני יודע, זה לא כל כך מעניין, אבל תודה רבה למי שצופה ואני מאוד שמח ומאוד מעריך על שאתם נשארים עד לצפות עד לכאן, מי שצופה. יאללה, אבא, בואי גברת שמד מדע. לתוך איזו מנה. בדיוק, לקחת לי את השיעורים. רגע, זה יכול להיות הזאתי באחות העבודה, בואי נבדוק עוד הפעם. כן, גברת שמד מדע. לא, אני ראיתי משהו. נראה לי משהו בראש שלו לא בסדר כל כך. כאן, לא, זה בסדר, סתם חבל. אוקיי חברים, אפשר להכין את המנה עם זרה, יאללה. לאישה הקטנטנה. נכון, צריך גם קולה. בואי אישה שמנמנה, אולי תבלי איזו מנה. מעביר לך את זה. יאללה. חשבונית אבל קיבלנו. Here's your. ילד קיפלקי, צפלי לבעלי. גוד ביי, גוד ביי. יותר משהו. עכשיו חברים, לא 2 בלילה. עכשיו. יופי שבמשחק עכשיו לא 2. לא. אני שמח שלא 2 בלילה. בוא נמתין בקוצר רוח ללקוח הבא. לקוח, אני בטוח יבלי. אוי, זאת עם האחות. האצבעות שלנו לא... One shawarma, please. זאת עם האחות. חבר'ה, אתם Don't רואים cut את it in זה? half though. אתם רואים את האצבעות שלה? מה I זה? can only got one hand to hold it. Fair enough. אין לה Take כאילו problem יד. solved. Food first, worries later. יש משהו בסדר. Please make the payment. מה? אל תתווכח איתי, אין לה יד. מה זה? תלשו לו את היד בזה, זה מדוזה. אוקיי חבר'ה. לא משהו. אוקיי. אוקיי חבר'ה. בוא נבדוק אותה לפחות. טוב. אבל זה הולך למצלמות. שנייה חבר'ה, בוא נעשה עוד פעם כעס למצלמות. סוף סוף זה נכנס. אני לא מדמיין, היד שלה לא בסדר. לא הייתי מודדת, יש זה טיפה חסרונות בזה. לי אמרו לה תודה. זה לא טעות, אנחנו אשכרה, ראינו את היד שלה. מה זה? Papa slammed זה the לא window נראה right טוב. in my face. Guess זה I לא should נראה have brought בכלל an extra טוב. hand to knock louder. אני יודע שנעשה.
מה? איך הוא גדל? חבר'ה, אתם ראיתם את האג שלה, לא רק אני ראיתי. מה? חם הלך, לאט לאט מתחיל. אוקיי, 50. הולך קצת להיות יותר מדי ג'אמפסקרים, אז בואו ליפול בכיסא. אבל נכון אם תעשו מה... נכון אם הם יעשו משהו לא טוב, איגור ירביץ להם? נראה שאני... אוקיי. אומייגאד. מה אני One רואה? shawarma, מה הם please. עשו? Yes, one shawarma. All right, that will be אני בטוח 150. ב100% שהם לא בסדר. 150 מה עם for הסרט both of הזה? us. אומייגאד, תראו אותם חבר'ה. Both? טוב חבר'ה, נראה לי הם We share everything. הכי נקי. זה די רנדומלי שמישהו בהם מצא לו עושה לך 390 בצבא. 148. This nice. אומייגאד. עוד 12 דקות חבר'ה, יהיה את הג'אמפ, כאילו, יהיה את הזה, את הקטע שאסור לנו להסתובב. בדיקה. כן, בדיקה אם אנחנו לבנים במשחק. יאללה, שמים עוד אחד חברים. עוד אחד. ילד, רק אל תעשו את הדבר הזה, כי זה קצת לא נעים לצופים פחות אותך ככה. יאללה, עוד אחד. ולקחנו בסנדוויץ' הכי טעים וואי, קחו את זה כבר. היו, Here you go. או, יופי, Thank you. ביי. He לכו. thanks you too, אוי, זה נראה לי בדיחה. even if you can't see him now. מה? איגור גדל חבר'ה. לא, לא גדל. הוא גדל. אומייגאד, תראו אותו ליד הבחין. אמא. שתיים בלילה. בדיקה. הוא הולך ככה חבר'ה. גם הקטעים הכי מפחידים עד לא עוזב את המשחק הזה. עוד שאני אנסה לגמור אותו. מה זה היה בדיקה? אוקיי, אני... נראה לי התחלתי. Hello again. One shawarma, please. וואי, באמת Weren't you here before? Before, yes, before. It אין לי tasted זמן warm. לבדוק. I like that. אומייגאד, תראו אותה, יש לו פנים בגב. חבר'ה, יש לו פנים בגב. מה ההבדל לי בלי פרצוף? אני ממשיך את זה תוכה קצת. You forgot to finish my order. It's all right. כאילו, מה זה שם? I remember. אבל כל קטע לראות בסרטון שאני בא אליו. או, הנה, ראיתם פנים שם בגב? הבדיקה, חבר'ה. זה הבדיקה. לא מסתכל, לא משנה מה. לפחות שהפוסט. אני לא מסתכל, לא משנה מה. גם יעבור לא יודע כמה זמן, לא מסתכל.
לפחות שיעבור עוד איזה דקה 30 שניות חבר'ה. ובזמן שאנחנו חברים מחכים שהבדיקה תעבור, עד ישלחו פרדיק בלייק, מסה, ואני יודע שאני קצת חופר על זה בסרט הזה, כבר שהוא המוח, אבל אני סומך עליכם שאתם לא תדעו לעשות את האחרונות. וחבר'ה, נראה לי, אבל די הרבה זמן גם, אז נראה לי עושים טעות חיי שזה מסתובב, אפשר לפתוח. אוקיי. מגיעים, בסדר. עברנו את הבדיקה. הקטע אם לא הכי מלחיץ במשחק הזה, זה הבדיקה. יאללה. זה שלא הצליח. מה זה הפעמון הזה? מה זה הפעמון הזה? I work at the gas station nearby. מה זה הפעמון יו, הזה? נראה לי Give me one shawarma, extra sauce. אני מקווה שלא נדע. Sure thing, 150. היי חבר'ה, בואו נקווה ש... זה משהו בגב של מכשיר אותי. אוקיי חבר'ה, אני סוגר, הוא לא נראה בסדר. לא משהו בסדר. הגוף שלו לא נראה בסדר חבר'ה. סוגרים לו, הגוף שלו לא נראה בסדר. You closed right when I woke up. Great service, really. טוב, יאללה חבר'ה. איגור גדל. אני יודע שאני עשיתי את זה טוב. טוב. בוא נחכה למעבר. רוח הבא מדקים. יאללה, לכוח הבא. הלקוח הבא. חבר'ה, יש משפט שקוראים לו הלקוח תמיד צודק. לא נפחד מג'אמפסקר. איקו תומך במקרה שלו יפול. אוי, לא נראה לי רציתי באחותה עובדו. איזה זאת. אוי שמי One גול. shawarma. Haven't eaten since איקו lunch. תומך במקרה שלו. Alright, that will be 100. הכי מבין שאיקו פשוט בחיים, היא פשוט לא יקפוץ ויחדוק אותי. אוי לא, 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 לא. מה לא? לא. גברתי, לא. לא, ראינו את זה עכשיו, לא. מה זה, לא, מה? Seriously, you just closed it in my face. I've been starving all day. ביי. הנה, אפילו את הרגליים שלנו נראים בסדר. לכי, חפשי את בעלך. בעלך עבור. בוא נקווה שרק לא יהיה פה ג'אמפסקר או משהו. אוקיי. בסדר. לא יודע, אני נראית כזאת תחומה כזה. אוי, לא. תראו את הידיים שלו. לא. תראו את הידיים שלה. איגור קפוץ עליך. לא! עכשיו אנחנו אף אחד הכי מפחיד במשחק הזה. שלא... שיגור פשוט לא יבוא, יקפוץ ויחנוך את הבן אדם. כאילו, אתה שחקן. הלך. משהו אומר לי שאני תכף הכי לא... One shawarma, please, and make it quick. I'm already late because of לא work. נראית בסדר. את לא שילמת לי את הכסף, גברתי. Yeah, boss kept me overtime again. אני יודע, את לא At least I'll get some food before heading home. Something else? אוי. כאילו... שוב Soda. לקוח זה כאילו לא Got מטריד it. אותו. The soda is 50. Total 200. תודה, אבל בערכה נטרוק לה את זה בפנים, נכון? תגיד מה שאנחנו אוהבים לעשות לגיל גם לא נראה בסדר. Really, I was ready to pay 150 and you just shut the window. יאללה חבר'ה,
יאללה חבר'ה, אני פתוח ללקוחות. יגאלו מתוק. יאללה, נו, אני בטוח חבר'ה, אני לא סבור. יאללה. נטוקי. Two shawarma and soda can. אוי, לא. Not grilled, בטוח. please. Sure, that will be 350. עוד. פיצות שלה, לא יודע. חבר'ה, היא לא נראית בסדר, משהו נראית בסדר. לא יודע, משהו בכובע שלה, לא יודע. מעצבן אותי, משהו אומר לי, אל תפתח. מה? למה יש צלילים ולא קורה כלום במסך? הופ! יאללה. I was literally standing here, and you slammed the window. What is wrong with you? זה הפחד הכי גדול משחקת שיגור לבריף. כל ג'אמפסקר אחר כן. רק שיגור. יגאל בחיים חבר'ה. שיגור בחיים. הוא יודע שניתן עוד איפה דרך. נראה לי איגור עוזר ולתמוך את השבוע או משהו. תודה שהייתם איתנו עד עכשיו. אני הייתי לשחק אותה מבן דוד שלי, נכון? אל תשכחו להירשם לערוץ ולפנק בלייק. יאללה.